הפועל אוסישקין תל אביב החל היום את המסע הארוך חזרה לליגת העל בכדורסל, כשפתחה את העונה בליגה ב' מחוז דן, במשחק ביתי בהדר יוסף מול ביתר בני בבלי. אורי שלף, האח של גור, הוא האיש שמופקד על הניסיון לחזור לעניינים כמאמן שחקן. באוסישקין תל אביב משחקים בין היתר שחקני העבר של הפועל תל אביב, גלעד צמחוני, יואב בר וגם אקס הפועל ירושלים, ארז זייצ'יק. על הפרקט האדומים לא התקשו בדרך לניצחון ראשון והיסטורי 63-37. אבל כמו תמיד סביב הפועל, הכוכבים האמיתיים היו האוהדים. כ1,000 מהם הגיעו לתמוך ולעודד, גם בן מיטלמן היה שם. קבוצה טובה, אנחנו הצבנו מטרה לעלות ליגה, לא לקחנו צ'אנסים, לקחנו שחקנים טובים, ואנחנו בדרך הנכונה. האוהדים שרים כבר הפועל חזרה. אנחנו רק התחלנו, אני לא יודע מאיפה הם חזרו, אנחנו התחלנו. נוקו כמה דברים מאז ליגת העל. נשאר לנו אנחנו, האוהדים של אוהדי הפועל, גם השחקנים אוהדי הפועל. זה נשאר נקי. שזה נקי, טוב ובריא, ככה זה נראה. אם זה בליגה ב', ליגת העל או ליגה א'. אני מאמין שזה יהיה ככה כל משחק. וזה.